שלום וברכה ציבור יקר, פעמים שאנחנו קוראים בשו"תים, אנחנו רואים את ההבדל בין הגישה של רבותינו, תקראו לזה גישה ספרדית, ויש גם את הגישה של חכמי אשכנז, דוגמה קטנה שנגענו בה בשיעור, אני רוצה לשתף אתכם. כאשר מגיע לאדם עכבר לתוך הבית, יש אגב משנה שרואים שהמשמעות, שאם אדם לא מקיים את המעשר, אז העכברים יכולים לבוא ולהזיק לבן אדם. וידוע גם דברי הגמרא שעכברים הם רשעים, למה? לא רק שהם נהנים להזיק, קוראים גם לכל החברים שלהם, ואז נהיה כאן נזק גדול. כאשר יש עכבר בבית וכבר נתפס, מותר נהרוג אותו, או נהרוג אותו ברחמים מה שנקרא? תראו פשוט זבחי צדק לרבי עבדאללה סומך. הרבה מייחסים אליו שהוא היה מגדולי הרבנים בעיראק זה, נכון? אבל מוצאו אגב הוא מחלב. והוא כותב שם בזבחי צדק תשובה ראשונה. הוא מותר להרוג העכברים כי הם רשעים, כמו שהזכרנו, לא רק שהוא מזיק, אלא קורא לכל החברים שלו. אגב, בפסיקה באיגרות משה, ראיתי אותו התייחסות לאותה שאלה, הוא אומר, תהרוג את העכברים בנחת. אז סתם זה שתי סגנונות של מענה הלכתי, ובאמת ראיתי גם עוד איזה דבר שהעכברים, אם יש להם אגב מים לשתות, הם לא מזיקים. ואם לא, אז אפילו גם סתם הם אוכלים, כמו חליפה ובגדים, אז כמובן, שזה גדול, אבל זה סתם שתי גישות מאוד מאוד מעניינות. שמעתי שפעם הרב שטיינמן, שהיה לו עכבר בבית והוא נתפס, הוא ביקש לשחרר אותו. והוא לא אמר, יתשחררו אותו כמה שכונה, הוא ילך לשכנים, יצליחו לאיזה יער שהוא לא יפריע לאף אחד, ושם איך אומרים, תשחררו אותו לנפשו, תראו כל מיני צורות של גישות הלכתיות או מוסריות ביחס לעכברים, ברוכים תהיו.